כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. מה אתה עושה? תספר לנו מה אתה עושה. אוכל. אוכל מה? מעדן סטיה. מעדן שוקולד. יאללה, תראה לנו איך אתה אוכל. אתה מחזיק את תפיל. ואוכל. בתיאבון. חכי. זה חמוד. מי חמוד? אני. איפה היית היום? של דודי. אצל ג'ודי. ומה עשית שם? אכלתי. מה אכלת? פיצה. וואו, איזה צורה הייתה לפיצה? ריבוע? משולש. באמת? עיגול או משולש? תחליט. אולי ריבוע? ריבוע. אולי משושה? לא משושה? זה משולש. משולש. זה היה לך טעים? כן. כן. איך אכלת עם מזלג? לא? ידיים. דודי ידיים. ג'ודי שטפה לך את הידיים? נתן לי. היא נטלה לך. נטלה לך את הידיים? כן. היא נטלה לך את הידיים. מה היא עשתה לך לידיים? נתן. היא נקטה לך את הידיים. ומה עשית אחר כך? אכלתי. היה לך טעים? כן. יופי. עכשיו תמשיך לאכול את המעדן. שי. שלום. שלום. מה עשית? תפוק לנו פוק גדול, אז שלום, אני לא שומעת, תעמוד ותשיר. איפה? שלב, עכשיו רק שלב. נו, תשיר. איפה? חזק, איפה? איפה יהודה? חזק, לא שומעים. איפה יהודה? שלב, למי יש עוד חודש יום הולדת? לי. למי? למני. לשלב, ובן כמה אתה תהיה? ב3. יש לך עוד חודש. מה אתה עושה? אתה חופר? ויעל משתזפת בשמש. תראו אותה. ושלב, נו, תמשיך לעבוד, תמשיך. רק לישון, לישון עכשיו, רק לישון תחת לשמש, אף הפעם
כמו ברזל, תני לי צל, רק לישון, לישון עכשיו, רק לישון, תחת לשמש. אמא, מה את עושה פה? מה? תראי, חזרתי ל... מה תעשה פה? כן, שלי, ולא שלו. תעשה, אמא. אמא, תעשה. גם ברגל השנייה. אני צריך להוציא אתכם. לא וואי, שלב נעלם. מה קרה? תגיד לי. למה אתה עצוב? נו, תספר לי למה אתה עצוב. מה קרה? אבא, כן. אין הכרטיסים. מה צריך לעשות עם הכרטיסים האלה? לתת לי. למה? כי זה כניסה? כן, הדלת לכניסה. אבא, אבל זה של אמא. אז תביא לאמא את הכרטיסים שלה. אמא! אני עושה סיכוי. אתה עושה שיקוי. אוי, אוי. כל הכבוד לכם, איזה יופי. זה באמת עוד זה פרצוף. יאללה, בואו. שלב, תסתכל עליי. יהי שלום במחוזותיך, יהי שלום במחוזותיך, שיפתחו נא כל דרכיך, שיפתחו נא כל דרכיך, עוד תקבל מנת חלקך, עוד תקבל מנת חלקך, תגיע למחוז חפצך, תגיע למחוז חפצך, ויבורכו כל אוהביך, ויבורכו כל אוהביך, שלווה מרחפת מעליך, שלווה בארמונותיך, ויתגשמו חלומותיך, וינוסו כל פחדיך, כי כל הטוב עוד לפניך, כן כל הטוב עוד לפניך. יהי שלום במחוזותייך, שיפתחו נא כל דרכייך, ויבורכו הן שתי ידייך, חייל שלך אני מאחורייך, ניצוצות בתוך עינייך, זוהרת ככוכב הליל, את טהורה את אשת חיל, את גיבורה את אשת חיל, והתגשמו חלומותייך, ותגדלי את ילדייך, וכל הטוב עוד לפנייך, כן כל הטוב עוד לפנייך.
תפילה בשבילי היא דבר רחב, והפרשנות שלי לתפילה היא מאוד מאוד רחבה. אני חושב שכל זמן שאתה מנסה לדייק את עצמך ולומר משהו בכנות, עצם הניסיון שלך הוא תפילה. לא, זה לא משנה אם בסוף תצליח להגיד משהו בכנות. אבל כל זמן שאתה מנסה להיות כן בתפילה שלך, לדייק את הכוונות שלך, אתה נמצא בתפילה. ואז באמת פורץ ממך הקול האמיתי שלך. זרימה ותודה של שפע, זרימה ותודה של שפע, זרימה ותודה של שפע, זרימה ותודה של שפע. תחזית מזג האוויר. מדהים. אני מסתירים את השמש. ופה יש צל, למעלה שוטר השמש. וצפוי להיות גם מחר כזה. שיר, נועם, אורי, איתי, איפה איתי? המורה, סליחה על האיחור, סליחה על האיחור. בוקר טוב לך איתי, למה איחרת? מצטער, עניינים אישיים, המורה, עניינים אישיים. טוב, אנחנו נתחיל במבחן, בהצלחה לך. תודה. ותלמידים? נשמי. מה? עכשיו אתה אומר לי, עכשיו אחרי שהכנתי את כל זה? כל זה אתה אומר לי? טוב, אז השעה כבר 4, כמו שאתם רואים בשעון החדשתי. קניתי אותו לא מזמן, אני מקווה שאתם אוהבים. ושלב בדיוק רצה שנכין סרטון על טחינה, אבל נגמרה לי הטחינה בבית. אז אני מכיר פה איזה בחור במורד הרחוב שמוכר אחלה טחינה. הוא אמור להיות כאן איפשהו, אני לא יודע איפה הוא. הנה רגל, יש מצב שזהו. אהלן, סהלן, טחינה? תפדל, כן, טחינה, פרפקטו. זה הטחינה שלנו, רואים היא די גושית, אבל היא גם נוזדית, זה ממש טעים. באמת שזה הטחינה הכי טעימה שטעמתי. איתי, אתה שאפו, כל הכבוד. טעים רצח, מה את חושבת לירי? כן. אמרתי, היום אנחנו נלמד איך להכין שלג בימים החמים האלה של הקיץ, שבא לכם קצת להתקרר ולהרגיש מה זה חורף. רואים את זה? אנחנו
בעצם נעשה חור בכל אחד מהם, ואז רואים, כל השלג פשוט יצא בבת אחת. כיף ומענה. נתחיל כבר לרדת שלג סוף סוף. תראו, הכל מלא בשלג וחיתולים. חיתולים זה השלג הכי טוב פה. אם יש לנו שלג, איך אפשר שלא לבנות אי שלג? אז עכשיו ננסה לבנות. אין לנו גזר. לא נורא. זהו, זה נראה לי לא מספיק. אני חייב למקד. זהו. וואלה! הנה הפה, הנה הפה. מיליארד לייקים על זה. שמעו, זה השקעה נהדרת. זה אי שלג הכי טוב שתראו בקיץ. רגע. יאללה, שלנו נצלם סרטון היום. מה זה? מה זה? היום יום הולדת. שזה יהיה טעים. אמן. או שתזכה לשם. טוב, עכשיו נבחן את איתי איך הוא מבשל. אופי, נכון. מקווה שאני אופה טוב. יש! מזל טוב, שלב. אז כן חבר'ה, זה הפרק להיום. מזל טוב ממש לשלב. הרבה מכם חושבים ששלב הוא סתם האיש שמחזיק את המצלמה כי אין לי חצומה. טוב, תכלס. אבל תכלס, הוא זה שחשב על הרעיון של איך לרמות במבחן, הסרטון שהפך לקטלני ברמות. אבל זה לא מה שחשוב, מה שחשוב זה להגיד תודה רבה לשלב על כל הזה. הוא גם עוזר לערוך את הסרטונים, הוא גם נותן רעיונות, אנחנו כותבים תקצירים ביחד. אז אני מבקש מכולם, עכשיו למטה בתגובות, לרשום לשלב ברכת יום הולדת, אפילו מזל טוב, ולתת לייק אם אהבתם את הסרטון. אנחנו נתראה בסרטון הבא חבר'ה, אז כן, זהו, אני הולך, יאללה ביי. Hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water rises, you built a wall. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Hope if everybody runs, you choose to stay. Hope that you fall in love and it hurts so bad. The only way you can know, you give it all you had. And I hope that you don't suffer, but take the pain. Hope when the moment comes, you'll say אנחנו על ההר הכי גבוה, על פסגת האתר הזה, 2,518 מטר. והנוף עוצר נשימה. היינו בפסגה מאוד גבוהה, הכל פה לבן, אין שמיים. הנה שוב, יושב על התחת. כשכולם גולשים, כן גיל, מה יש לך להגיד על הגנתך? התחלנו לגנוש קצת מחוץ למסלול, איפה שהעצים שקועים לגמרי ורואים את הקצה שלהם. אפשר לעשות מבחן, לוקחים את המקד, הולכים אותו פנימה, ויש עוד. המקד באורך של 1.5 מטר. אחרי תחרות ירידה למטה, גיל זכה מקום אחרון,
אייל ואבא הגיעו באותו זמן. מקום ראשון אני כמובן. היינו מפל, גלגלים למיניהם, מים מינרליים טבעיים מבטן האדמה. בואו אני אדגים לכם מה עושים במצב כזה. וואו! טייק 2. לפנינו מפלים ואגמים עם מים טבעיים, מינרליים מבטן האדמה. בואו נראה לכם מה עושים איתנו. קשית. בים, טייק 3. להלן מים מינרליים טבעיים אמיתיים מבטן האדמה. בואו נראה לכם איך שותים אותם ישר מהקשית. גם זה קצת מלוח. חבר'ה, צלמו איפה שאנחנו נמצאים, צלמו. לא כל כך יפים, אני יודע, אין שום טעם, אף אחד לא שומע, אבל הם באו מרחוק, ונוחים לקרקע, לא עוד, ככה נתניה, כל הכיכרות. Follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Breathe in the air, set your intentions, dream with care. Tomorrow's a new day for everyone, a brand new moon and brand new sun. Peace up, A-Town. Yeah, yeah. Okay. Hush, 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 hush. Let's go. Tryna get a little VI, keep it down on the low key. She know how it feels. I saw the shorty, she was checking up on me. From the game, she was spitting in my ear. You would think that she knew me. Decided to cheat. Conversation got heavy.
She had me feeling like she's ready to blow. Watch out! She's saying, come get me. So I got up and followed her to the floor. She said, baby, let's go. When I told her, I said, Shorty got down, said, come and get me. I got so caught up, forgot she told me. Her and my girl used to be the best of all me. Next thing I knew, she was all up on me screaming. So follow the sun, the direction of the birds, the direction of love. Breathe in the air, cherish this moment, cherish this breath. Tomorrow's a new day for everyone. A brand new moon, brand new sun. When you feel life coming down on you like a מים לשתייה. מפה בעצם זה המים שיצאו מהסלע, אחרי שמשה היקה בסלע, וזה. Remember your place. Many moons have risen and fallen long before you came. So which way is the wind blowing? And what does your heart say? בוא הרם את ראשך, פקח עיניים מולך, בני אדם עם מחכים שתלך אל השביל שמוביל לשמחה. קח איתך אהבה, אולי תהיה האחד שיוביל ויפתח לנו שער. דרכו ניכנס חלולים, נתמלא בשמחה ללא צער. ברוכים הבאים לבלוג של שלו. סתם, פשוט עכשיו שמתי לב, זה משהו ממש מוזר, שזה מרגיש לי מוזר להחזיק את הסל ככה. אז עד עכשיו אני פשוט החזקתי אותו כזה ככה, כי זה מרגיש לי יותר גברי, ולהחזיק אותו ככה זה מרגיש לי מוזר ואנושי. בלי מלחמת דתות, בלי גדרות ודגלים, בלי סנאות ישנות, עם גיטרה צרודה שתנגן ותנגן ותנגן לנו עוד שיר אהבה. היום צה"ל מפרסם את שמותיהם של 14 קצינים, לוחמים ואנשי מילואים שנהרגו במהלך הלחימה בעזה. רב סמל שלו ציון שרעבי, בן 22, מטנא, חובש קרבי במילואים מהנדסה קרבית. יהי זכרם ברוך.
שלנו, שיש לנו משלם בחייכם. He lives in you. He lives in me. He watches over everything we see. Into the water, into the truth, in your reflection. He lives in you. He lives in you.